festeja. Sabes que todo es así. Mira, de aquí. Oye, no. Entra donde me cae. Dejo de hacer fe. Festeja. Eso. Gol. דרך רב תבחה יביא וצדקתך לא אחר בסוף אין על כל אין תוך המחות כסף שמח על מהם דרך את דרך זה אין לחוק או לפעול נשיף סן ירע שמר נשיף לא תחמר תודה רבה אדוני תודה רבה